שנת 2083, זו השנה על פי ברייביק, שבה הכריזו על אירופה העצמאית, או במילים אחרות אירופה, בלי אף מוסלמי אחד ביבשת. אבל בלי קשר לקיצוניות של ברייביק, מדינות סקנדינביה ואירופה כולה מתמודדות גם היום עם השאלות בדבר ההגירה ההמונית של מוסלמים ליבשת. שלום לדוקטור אמנואל נבון, מרצה ליחסים בינלאומיים באוניברסיטת תל אביב. שלום רב. נתחיל מנורווגיה. כמו ששמענו, באמת תפיסות הימין זה לא משהו שהוא מאוד פופולרי במדינה? נורווגיה היא מדינה שבה יש מין מונופול של המפלגה הסוציאל-דמוקרטית כבר שנים רבות. יש אומנם אופוזיציה ליברלית ושמרנית, אבל בעיקר המפלגה הסוציאל-דמוקרטית היא דומיננטית. אז כמובן שהתפיסות של הימין הקיצוני זה שם המיעוט, אבל ראינו גם בשוודיה השכנה בשנים האחרונות עלייה של מפלגות ימניות או ימניות קיצוניות כתגובה לתופעה של ההגירה המוסלמית עם כל הבעיות החברתיות של דבר באמת מכאן. יש הגירה למדינות סקנדינביה? יש המון הגירה החל מתחילת שנות ה-70 ממדינות כמו פקיסטן ומאיראק. ההגירה שהיא שונה דרך אגב מזאת שהייתה אחרי מלחמת העולם השנייה במדינות כמו צרפת וגרמניה, ששם המדינות למעשה ביקשו מעובדים זרים, בעיקר מצפון אפריקה. צרפת הייתה מדינה קולוניאלית בצפון אפריקה כדי לבנות מחדש את התשתיות שנהרסו במלחמת העולם השנייה. לעומת זאת, בסקנדינביה מדובר בהגירה שהיא חדשה יותר, וזה מגיע לממדים של 3% של האוכלוסייה. בשוודיה, בנורווגיה, בעיר כמו מלמו בשוודיה יש כמעט רבע מאוכלוסייה שהיא מוסלמית, וזה גורם בהחלט למתיחות בתוך המדינה. ואותם מוסלמים זה כאלה שכן רוצים להיטמע בחברה המקומית, או מצד שני, אתה יודע, כן דוגלים בלשמר את המסורת שלהם ואת התרבות שלהם. אז זה דווקא תופעה מאוד מעניינת, כי למשל המאגרים שהגיעו לצרפת בשנות ה-50 וה-60, דווקא רצו להתאקלם, אפילו להתבולל בשפה שלנו, כן? ואנחנו רואים תופעה של... אגב, בדומה למה שקרה בארץ ישראל בתחילת שנותיה. כן, אנחנו רואים שדור שני ושלישי, שהוא דווקא הרבה יותר אסרטיבי בזהות שלו, שחלקו גם מושפע על ידי החינוך שהוא מקבל בבתי ספר שממומנים על ידי סעודיה למשל, ומקבלים חינוך מאוד קיצוני. יש סקרים מאוד מדהיגים באנגליה, בצרפת, בסקנדינביה, שמראים שרוב של האוכלוסייה הצעירה בקרב המוסלמים לא מזהים את עצמם, לא מגדירים את עצמם כבריטים, כצרפתים או כנורווגים, אלא כמוסלמים, ולא רוצים לחיות תחת שלטון דמוקרטי, אלא תחת שלטון של השריעה. אגב, אנחנו רואים מה קורה בצרפת עם חוק הבורקה, זה דברים שיכולים גם לקרות במדינות סקנדינביה להערכתך? אני מסופק, מכיוון שאצל הצרפתים העניין של החילוניות, מה שהם מכנים לאיסיטה של הפחדה מוחלטת בין דת למדינה, זה משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לצרפת. סקנדינביה לעומת זאת היא הרבה הרבה יותר ליברלית, ואני לא חושב שחוק כמו זה שעבר לצרפת, בצרפת לפני כמה חודשים, היה עובר במדינות סקנדינביה. יחד עם זאת, צריך גם לקחת בחשבון את התגובה הפוליטית והחברתית שאנחנו רואים בשנים האחרונות של עליית מפלגות הימין. יכול להיות שהם יצליחו בסופו של דבר להעביר חוקים כאלו. אמנואל נבון, תודה רבה לך. תודה לכם.